חרקים, חרקים. כל נושא החרקים נהיה מאוד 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 פופולרי לאחרונה, גם אצלנו. בעולם זה תחום מאוד מעניין. ואני רוצה להראות לכם כמה דברים מעניינים. אנחנו רואים פה את המקלונים, יש כאן כמה סוגים של מקלונים שמאוד מאוד מאוד חביבים על ילדים. בעל חיים קל לגידול, שניזום בעיקר מעלים של ורדים. יש לנו פה כמה מינים, מוויטנאם. תראו את החמוד הזה, שימו לב. משהו. חיות כאלה יפות ומעניינות. אז יש לנו כאן את המקלונים, בואו אני אראה לכם עוד כמה דברים מעניינים. מהו? טוב, הקרבים אנחנו מכירים, הקרבים. ילדים, לנו בישראל יש 13 מיני הקרבים, כולם כמובן הם ארסיים, הרעל נמצא בחלק הזה שאתם רואים לקראת סוף הגוף, איפה שהשפיץ, שם בתוך המפרק הזה נמצאת בלוטת הארס, כן, ברגע שהקרב עוקץ, השריר שלוחץ על הבלוטה, והרעל שנמצא יוצא דרך השפיץ הזה שאתם רואים, מחט כזאת שאיתה הוא מחדיר את הרעל. כלל חשוב בהקרבים, ככל שהצוותות עבות יותר, כמובן שהרעל הוא פחות חזק, כי הוא יש לו ידיים מספיק חזקות, שאיתה מוצד את המזון שלו, אבל עדיין, הקיצה שלו היא קצת כואבת. הוא נחשב כחיית מחמד, אנשים מאוד אוהבים לגדל הקרבים. זה הקרב, זה נקרא הקרב מלכותי מלאוס. יש אותם בכל המזרח הרחוק, תאילנד ויטנאם, הם מאוד דומים, רק בשם הלטיני הם קצת שונים. ויש את הקרב הגדול ביותר שהוא נקרא הוויאד המלכותי אימפרטור, שהוא דווקא בא מאזור אפריקה. תראו איזה חיה מדהימה, פרוקי רגליים. מה שמיוחד בהקרבים הם הבעל היחידי שהגוף שלו, יש לו שריון שמגן עליו מחומר זרחני, וברגע שנעיר עליו עם אולטרה סגול, אז הוא ממש יהיה זוהר, וזה קורה רק אצל הקרבים מכל הבעלי חיים שקיימים. זהו, החרקים, הקרבים כמובן רובם ניזונים מחרקים יותר קטנים מהם. יש לנו חוץ מהקרבים, יש את נושא הכבישים, אנחנו יכולים פה לבלות יום שלם בלראות חרקים. בואו נראה כאן, בואו נסתכל, גם טרנטולה. הכבישים זה בעל חיים שיש בו כל כך הרבה אנשים שמפחדים ממנו, אבל מהצד שני יש הרבה אנשים שזה מסקרן אותם. אז ככה לידע כללי, הכביש הזה נקרא אדומת ברכיים ממקסיקו, היא עדיין ממש קטנה, היא תהיה בגודל של כל כף היד. לכל הכבישים, 8 רגליים, 8 עיניים, חוץ מהששן שלו יש 6. יש להם שתי שיני הרס מקופלות לחלק הקדמי, ואת שני המחושים, כאן מהחלק האחורי, הם טובים את הקורים שלהם. חוץ מזה שהם יכולות לנשוך, הנשיכה שלהם כואבת, אבל היא לא מסוכנת לבני אדם. הטרנטולות, הכבישים מהסוג הזה, הם משאירים שערות, שהשערות האלה הם ממש כמו קרסים שהם עפים באוויר ונתפסים וגורמים גירוד או צריבה בעיניים לבעל חיים שבא לתקוף אותם. אבל גם חיית מחמד נחמדה, חיה הרבה שנים, הזכר חי 2-3 שנים, אבל לעומת זאת הנקבה יכולה לחיות מעל 20 שנה. ואלה הם הכבישים ככה בקצרה, יש לנו כמובן עוד הרבה הכבישים. מבחינת הכבישים, כמו שאמרתי, כולם הם ארסיים. לנו בישראל יש שני הכבישים שהם די מסוכנים לנו. אחד זה האלמנה השחורה, שהוא בצבע, הכביש קטן, שחור, מבריק, שבחלק התחתון של הבטן יש לו את המשפך, צורת המשפך האדומה, שמראה כמובן צבעי אזהרה. וחוץ ממנה יש לנו את הששן, הכביש מאוד קטן בצבע חום, שנפוץ מאוד בכל הארץ. הקיצה שלו זה מקרה נדיר, בגלל שהוא כל כך קטן, אז נגיעה בו מספיק יכולה למוח אותו, אבל אם הוא באמת מצליח לעקוץ ונשוך, אז זה לא נעים, זה מפתח איזה נמק שיכול להיגרם בסופו של דבר, אם לא מקבלים את הטיפול אפילו למקרה מוות. זה בכללי ככה על החרקים, אבל החרקים כמובן שאנחנו מגדלים, אין לנו שום סכנה איתם. יש פה כל מיני סוגים של תיקנים, למשל יש לנו את התיקן גולגולת, שימו לב איזה תיקן גדול, יש לנו אותו, ויש לנו פה
יש לנו כאן כל מיני סוגים של תיקנים. זה תיקן הגולגולת, יש לנו פה תיקנים זוהרים. רגע, איפה זה, איפה זה, איפה זה? תיקנים הזוהרים. אני רוצה לראות לכם. אברהם, אתה רוצה להגיד משהו במסך הרקים? כן, תגיד, תגיד, אני שומע. נו, מה אתה רוצה להגיד? תעשה לי. נו? נו? אתה רוצה להגיד שלום לכולם? אתה רק אוהב להתפנק, זה מה שאתה יושב במקום שלך ולהתפנק. מגניב. אנחנו עוד נחזור לחרקים, אנחנו עוד נחזור לזה, כמובן יש לי תמיד להראות לכם דברים מעניינים שלא רואים כל יום, ואנחנו נחזור לזה בקרוב, שיהיה לכם אחלה יום.